היי ויבוש, יום הולדת שמח. הנה, אנחנו מצאנו פה איזה בוחרת, בואו נשאל אותה כמה שאלות. גברתי, אפשר לשאול אותה כמה שאלות? המקומיות. אני צריכה להצביע. זריז. כן. אז בואי מהר, למי תצביעי היום? ביבי, כמובן. ביבי? רק ביבי. במי את בוחרת, גברת? איזו שאלה. ביבי. ביבי. בביבי. ביבי המובילה. אני בוחר בביבי. ביבי המועמדת המובילה בסקרים. כן. תגיד, למה אתה בוחר בה? אני בוחר בה בגלל שזה הבת היא בת, אבל היא מספר 2, כן. מספר 2, כן, תמיד הצעירה ביותר, כן. ואני זוכר אותה תמיד על העצים, כן, מטפסת. מטפסת, הבנתי. ואני מודה שהיא סבתא מעולם אחר. היא בן אדם יוצא דופן, מאוד מאוד אמין וטוב וכולה לב, אז היא מיוחדת במינה. אז אין ברירה, זה רק עדי. מזל טוב! אז מה הדבר הראשון שעולה כשחושבים על ביבי? אישה חזקה. משהו בעוצמה, ואיך בנוכחות העוצמתית שלך. אז מה הדבר הראשון שעולים לכם לראש כשאתם חושבים על סבתא ביבי? סבתא של הילדים שלי. אמא שלי, תמיד תהיה שם בשבילי. בייביסיטר. הדבר הראשון שעולה לי לראש שאני חושבת על אמא זה סבתא בימינו. כבר קרה לי לא פעם שאני מסתכלת בטלפון ומחפשת סבתא, אמא. בשבילי אמא רגועה יותר, יודעת, יותר רגועה, סבלנית, אף פעם אני לא זוכר את ביבי עצבנית, יודעת, אמא ברגוע. אני יודע שהדבר הכי קשה שיש לבן אדם בעולם זה להשתנות. אף אחד לא רוצה להשתנות, כל אחד כיף לו איך שהוא, כל אחד כיף לו בדרך שלו, ואני חושב שביבי עברה תהליך שינוי שהיא סללה לעצמה, וזה דבר מאוד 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 יפה, והיא למדה להתחבר לכולם, כל אחד בדרך שלו, ולדעתי זה דבר מאוד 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 יפה, שככה יודעת לקבל כל אחד כמו שהוא, וזה אומנות מאוד גדולה, ולהראות שבאמת הלב שלה יודע להכיל את כולם. אומר לך בראש כשאומרים ביבי? איזה כיף, יופי, מגיעה, מצוין. זה מאוד מאוד כיף להריח אותה ולראות אותה, ללכת אליה. פשוט חברה ממש טובה. שסבתא ישבה אלינו והיא לקחת אותנו לכל מיני פארקים ולכל מיני מקומות מיוחדים. ביבי זה סבלנות, זה אהבה בלי סוף, יש לה לב ענק, היא האמא והסבתא הכי טובה, יש לה הרבה חוגה, יש לה הרבה סבלנות, חוגה, וגם עקשנית. זה גם אחד המאפיינים שלה, היא די עקשנית, אבל זה בסדר, היא חמודה גם ככה, גם אוהבים אותה. תמיד כשאני חושב על ביבי, תמיד יש לי מצב רוח טוב, כי ביבי היא מאוד חמה, תמיד מאוד נחמדה, ואף פעם לא לחוצה, מאוד מרגיעה, אז זה בעיקר תמיד מצב רוח טוב. מה הדבר הראשון שעולה לכם לראש כשאתם חושבים על ביבי? נחישות, ביבי הבן אדם הכי נחוש בעולם. עקשנות. מה להגיד עלייך? את פשוט, אני מכירה אותך מגיל, שאת בגיל 18-19, היום את בת 60, בלי עין הרע, נראית פצצה, פגז, ומה להגיד שפשוט את החברה. את כל הזמן היית בשבילי, לטוב ולרע, וכמובן שזה היה הדדי, עד היום, והצלת אותי בהרבה הרבה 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 מצבים, וידעת כל הזמן, ואת עדיין יודעת איך להרגיע אותי ואיך לדבר איתי, וזה מה שמאפיין אותך, כאילו את פשוט מדהימה, את פשוט חברה טובה, את אפילו יותר מחברה כמו אחות, יותר נכון, וזהו, ואני מקווה שזה לא ישתנה, ועד 120. מה הזיכרון הראשון שלכם או המיוחד מביבי? אני זוכר שהגיעה למעון עולים עם אחותה אמניה, וזה היה פעם הראשונה, נדמה לי הם היו בנות 15 והיא הייתה בת 18, לא זוכר. טוב, זה כשהייתי קטנה, היא התעלפה. אני זוכרת שהיא התעלפה, ושהביאו אותה למיטה ודאגתי. הייתי מאוד קטנה, ואני זוכרת את זה ממש טוב.
תגידי לנו היא הייתה בת בבקשה. 18. חד משמעית את הגן. אני זוכרת שאבא היה לוקח אותי אליה, והיא הייתה ככה מחנכת אותנו כל היום ועושה לנו משחקים בקומה למעלה. והיה ממש כיף, הגינה שלה וזה, כולנו היינו ביחד, מאוד אהבתי את זה. שהיינו ילדים, והתקשרה ושפכתי עליה, התחלתי לדבר איתה, לא זוכר, רבתי עם יני, ואני מדבר איתה, את יודעת, דקה, 2, והיא זורמת איתי בשיחה, פה ושם משחילה איזה מילה, ואז אחרי זה 5 דקות שיחה, פתאום היא אומרת לי, אמיר, זאת ויבי. ואז נפל לי האסימון, אמרתי, זאת לא... כשבאתי ללדת את נינה, היה שיא הקורונה. היינו בבלגיה, ואי אפשר היה להיכנס לבלגיה, היה איסור כניסה לזרים. והיא בדרך לא דרך הצליחה להשיג אישור כניסה מיוחד לצרפת. גם לצרפת היה אסור להיכנס, אבל היא הצליחה להשיג אישור. והצליחה להשיג טרמפ שיוביל אותה מצרפת לבלגיה, ובכל זאת הגיעה אלינו. והגיעה יום אחרי הלידה של נינה, והייתה איתנו בדיוק בתזמון שהיינו צריכים אותה. אז מה הדבר הראשון שאני זוכר מדודה ויבי? את הילדות שלנו, את המשחקים והמריבות והטיולים. אני זוכר שדודה ויבי הייתה אוכלת מאוד מאוד לאט. והייתי הולך לישון ליד השולחן האוכל, והייתי מסתכל עליה, אוכלת אפונה ועוד אפונה, וככה שעות על גבי שעות. מה שאני זוכרת ממנה, היא מטפסת יפה, היא אוכלת לאט. אני הדבר שאני הכי זוכר, שהלכתי לשים דיבל בשביל היוגה והגיע אצל השכן. את זה אני לא אשכח. שסבתא באה לשמור עלינו שאתם הולכים לנופש. אחד הזיכרונות שאי אפשר לשכוח זה שביום החתונה עצמה, בחתונה שלנו היא כמעט לא הגיעה. היא לא רצתה להגיע כי כאבו לה הרגליים והנעליים. הייתה דרמה מאוד גדולה, כמעט התבטלה החתונה, אבל בסוף, כידוע לכולם, זה הסתדר, יכולנו להתגבר על זה. ומה הזיכרון מיוחד שיש לך מוויבי? אז לי יש זיכרון מיוחד, שאני זוכר את ויבי שהייתה לצידי כשחזרתי מהודו והייתי חולה בבית חולים, והיא ממש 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 תמכה בי שמה, והרגשתי חיבור מאוד מאוד מיוחד וחזק אליה. אני זוכר שיער ארוך עם טלטלים כזה, כשהייתי קטן. אז גם אני, כשאני פעם ראשונה ראיתי את ביבי, אני הופתעתי כמה שהיא צעירה. היא נראתה לי כזאת צעירה, בלונדינית, שיער מטולטל ועיניים כחולות בהירות כאלו. אז כן, חשבתי שהיא מאוד יפה. אז הדבר הראשון שאני זוכרת מביבי, זה שהיא פתחה לי את הדלת כשאני הייתי חברה של רובן והגעתי פעם ראשונה אליהם הביתה. והוא אמר לי שזו אחותו, והיא אמרה לי, הדבר הראשון שהיא אמרה לי זה, רובן הוא ממש ממש אוהב ילדים, והוא ממש ממש טוב עם ילדים, והוא ממש רוצה ילדים, ואני הייתי חברה שלו שבוע, ומה זה נלחצתי, חבל על הזמן. אבל עשינו כמה ילדים. וזהו, זה הדבר הראשון שאני זוכרת. מה עוד אני זוכר? אני זוכר שדודה ויבי הצטיינה בחיקוי של איך אני בוכה. הייתי בוכה בצורה מאוד מיוחדת, אני מציע לכם לבקש ממנה בהזדמנות, להראות לכם איך הייתי בוכה כשהייתי ילד. ודבר שלישי שהיה לנו משותף, זיכרון משותף, הייתה לנו דודה של אמא, שקראו לה, איך קראו לה? דודה אדליה? דודה אדליה, שהייתה שרה שיר מאוד מיוחד, שעכשיו אני אדגים לכם אותו, כי היא הייתה רועדת בזמן שהיא שרה, אני הייתי תופס את שושי את ויבי, הייתי תופס את ויבי, והייתי מנער אותה, והיא הייתה שרה את השיר. אז עכשיו אני אזכיר לכם את השיר, בבקשה, תעמדי. אני בתפקיד רובן. כן, ואני אהיה בתפקיד ויבי. קדימה. תתחיל. Perdón por no dar cariño, por solo buscarlo y tan lejos de ti. Perdón por aquellos ojos, por a los niños no quise mirar. Perdón por no dar cariño, por solo buscarlo y tan lejos de ti. Señor, no voy siempre alegre, no doy luz a todos. מדברים קטנים ופרקטיים, כמו דרך לקפל כביסה וטריקים קטנים בבית, ועד דברים יותר גדולים ומשמעותיים, כמו לפתוח בעצמי, לפתוח באינטואיציה שלי. אני חושבת שזה משהו חשוב שלמדתי ממנה. אני למדתי שאם רוצים לשמור על הבריאות, הגוף יכול לרפא את עצמו. למדתי את הרפואה הטבעית בזכות ויבי. אני למדתי שכוח רצון זה השריר הכי חזק שיש לנו בגוף. שאם אנחנו רוצים לשנות משהו, אנחנו לא צריכים לחכות למישהו אחר שישתנה, אנחנו צריכים לשנות משהו בתוכנו, ולמדתי ממנה אהבה בלי גבולות. היא תמיד לימדה אותי, מאז שהייתי קטנה, שלא משנה איזה מכשול יש, גם אם הוא הכי גדול, תמיד אני יכולה לעבור אותו. אין דבר כזה שיש משהו שאני רוצה ואני לא אשיג. לתת לאחרים, כי תמיד נותנת לנו הרבה דברים. זה יישאר בינינו.
משהו קצת פרטי ואישי לימדה אותי. אבל כן יש משהו שאני יכולה לשתף, שזה לשים את כל השיפודים בתוך בקבוק פלסטיק, בסוף האירוע המשפחתי. הזריזות, זה בתכונה גם בתורה, אומרים שזריזות מביאה לכל מיני תכונות אחרות, שבסופו של דבר מביאה את בן אדם להגיע למדרגה של רוח הקודש. זאת אומרת, כשמתחילים בזריזות, אחר כך זה אומר שבן אדם, הוא יכול להשיג הרבה מעלות נוספות, ואנחנו רואים את זה גם אצל ויבי. אני יכולה ללמוד ממך כל הזמן להתחדש ולהתנסות בדברים חדשים ולהתפתח לעוד תחומים ועוד תחומים, לא משנה הגיל, אפשר ללמוד עוד ולפתח מיומנויות אקרובטיות בכל גיל ובכל מצב. ומה שאני לומד ממנה זה התמדה בדרך. בנאמנות, היא עושה את מה שהיא אוהבת. כן. אני למדתי מוויבי שלכל בעיה יש פתרון. אוכל, להכין אוכל טעים. לדעתי שמשפחה זה הדבר הכי חשוב. זה אני לוקח איתי. Usa un baile, una botella para una gran diversión de timbalero un ratón. היא כולה אהובה, מכל הכיוונים. אני יודע שהיא תמיד תחשוב עליי ועל הילדים שלי עוד לפני שתחשוב על עצמה. הכנות שלה, זה שהיא מאוד אמיתית, זה שהיא דואגת תמיד שהכל יהיה מושלם, אין אצלה חצי. שרק אמא יכולה לעשות, משאירה לי את הבית מושלם, מבריק, כאילו אין הנחות, הכל מושלם. הבריאות שלה, הנחישות שלה בבריאות, לשמור על תזונה נכונה, לעשות ספורט, החיבור שלה לגוף שלה. הרוגע שלה והסבלנות שלה. הרוגע שלה והסבלנות שלה. ומה אני אוהב אצל ויבי? את הסבלנות, את השקט, את ההתמדה, את המים שקטים חודרים עמוק. ויבי ידעה מה שהיא רצתה, והיא ידעה בשקט איך להשיג את זה. וזה משהו שצריך ללמוד ממנו. משהו שאני מעריצה אצל אמא זה הסירוב שלה לקבל את המושג אי אפשר. הכל אפשר, היא תמיד תמצא את הדרך, את המישהו לדבר איתו, את הרעיון שבהתחלה נראה הזוי, ובכל זאת מוביל אותה למה שהיא רצתה להשיג. זהו, מה הדבר האהוב עלייך בביבי? זה השמחת חיים שלה. יש לה שמחת חיים? ובשבילי זה היכולת שלה לעשות מה שהיא רוצה ומאמינה בו, וללכת בדרך שלה. גם אני, לגמרי. דרך שלך. נאמנות הזאת, לעצמך. תראי ביבי, את בגיל 60 את כבר הספקת כמעט הכל, באמת מדהים. אני מאחלת רק שהכל יישאר, שתחי באושר, והמון מזל טוב. אוהבת אותך. טוב, רציתי קודם כל לאחל לנו כאן בשביל לאחל לביבי, מזל טוב. ויבי, גרושתי, הגרושה הכי נחמדה שאפשר לאחל לכל אחד. מי שאני מהילדים, אמא באמת, אנחנו מאחלים לך שתהיי מאושרת. בכל מה שאת עושה, בכל סיטואציה שאת נמצאת, שהאנשים שנמצאים סביבך בעבודה, אנחנו כמובן במשפחה, בהתנדבות, וכל כך הרבה דברים שאת עושה, שבאמת תרגישי שזה המקום שאת מאושרת בו, שאלה האנשים שעושים אותך מאושרת. סבתושה יקרה, שתמיד יהיה לך כיף, שתמיד תשמחי, שיהיה לך לבריאות, תודה שאת עוזרת לנו ודואגת לנו ואוהבת אותנו, ואני מאחל לך שתחי עד 120 שנה ושיהיה לך רק טוב. ויבי, אני מאחל לך שתמשיכי להתפתח, לחקור ולהיות סקרנית על כל הנושא של הבריאות הטבעית, ושתמיד תהיי מאושרת ופעלתנית. שתרשי לעצמך להישען אחורה ולהירגע ולנוח מכל מה שהשגת במו ידייך כל השנים האלה, ושתקבלי את כל האהבה שאת יודעת להעניק. אז אני יודעת שהיא מאוד אוהבת את הנכדים שלה ואת כל המשפחה ואת הביחד, אז אני מאחלת לה הרבה שנים ארוכות עם הרבה נכדים ונינים שיבואו בעזרת השם. אני מאחל לה שתישאר בדיוק כמו שהיא. סבתא, אני אוהבת אותך. לסבתא יש יום הולדת 60, מה אתה רוצה לאחל לסבתא ליום הולדת? שאוכלת עוגה. שתאכל עוגה, זה יופי של ברכה. איזה עוד ברכה את רוצה לברך את סבתא ליום הולדת? שיהיה לסבתא מתנות. יהיה לה מתנות, גם מתנות וגם עוגה מגיע לך סבתא. ועוד משהו את רוצה לברך אותה? כן. איך אמא? שלסבתא יהיה בלונים. וואו. וסבתא. מה אתם רוצים לאחל על יום הולדת 60? מזל טוב! מזל טוב והמון בריאות, ושתמשיכי להיות כמו שאת, כי אני אוהבת אותך מאוד. אחותי אהובה. שתעשי מה שטוב לך. תמיד את נותנת לאחרים, תמיד את תקחי
מהזמן שלך, מדברים שאת צריכה, בשביל שיהיה יותר טוב לאחרים. אני מאחלת לך שתעשי מה שטוב לך, כי באמת מגיע לך את הכי טוב שבעולם. תודה. שיהיה לה המון מזל טוב, ויהיה לה רק טוב בחיים, שהיא תחיה עד 120 שנה, שכל הדברים שיהיה לה היא תצליח בהם, ושלא יהיה רע, אף פעם כל הימים שבה היא תחיה, וכל הזמן, גם במצבים הקשים, יהיה לה רק טוב. מה הדבר האהוב? הרגע אמרנו מה הדבר האהוב. זה היה. ומה אני מאחל לביבי ליום הולדת 60? בריאות, אהבה מהמשפחה, מהנכדים, מכל המשפחה. אוקיי, ואני רוצה לאחל לך הרבה הרבה בריאות, ושתמשיכי ללכת בדרך שלך ולהתפתח ולהיות מאושרת. אני רואה אותך תמיד שמחה ומאושרת, ושתמשיכי להיות ככה. כושר בריאות וכושר. גם איבי, לא רואים אותו, הוא יצא מהפריים. ואני מאחלת לך שתמשיכי לממש את עצמך וליהנות כל הדרך. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב! מה לאחל לה? 60 זה אמצע החיים, היא רק הופכת את התקליט. אז עוד 60 שנה של בריאות איתנה, אושר וכושר, כי הכושר חשוב אצלה, היא תמיד שומרת על כושר, אז כושר טוב, ושתהנה הרבה נחת מהילדים והנכדים עד 120. אהרוני, תגיד מזל טוב לסבתוש. תגיד לה יום הולדת שמח. אז אחותי היקרה, ויבי, אני בוחרת בך. תמשיכי להיות איך שאת. תהני מהמשפחה הנפלאה שלך שעשית. את סבתא נהדרת, אימא מצוינת ואחות מקסימה, ואני אוהבת אותך. תשיקות. אני אוהבת אותך מאוד. אני תמיד נהנית מחברתך ומנוכחותך באירועים שאני חלק מהם. אני רואה אותך כמשפחה, ואני אוהבת את הדרך שבה תמיד קשובה, ותמיד נותנת יחס ותשומת לב. בקיצור, אני אוהבת אותך, ואני תמיד אוהב אותך, ואני תמיד אהיה בשבילך, ואני שמחה שאנחנו ביחד. תביא נשיקה לסבתוש באוויר. Cumpleaños feliz, feliz, te deseamos a ti. Cumpleaños feliz, te lo deseamos a ti.